רוצים ללמוד מדבר אלוהים בפרשה שנקראת פרשת וירא, לא וירא, וירא, פרשת וירא. מה ההבדל וירא לוירא? וירא זה זוכר. נכון, וירא זה ויראה. הפרשה שלנו היום מתחילה ביום חם בצהריים. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל החורף כנראה שהוא נתקע בשדה תעופה. הוא לא כל כך מראה את הפנים שלו פה בישראל. והיום בחדשות אני שמעתי שמצפים לנו כמה ימים חמים מאוד בקרוב. אז הקיץ מגיע. איך היה החורף? נהניתם מהחורף? היום מאוד אז קצר. הקיץ עומד להגיע בקרוב. השבוע הבא יהיה, שבוע, כן, יום ראשון. התחממו. הפרשה שלנו גם מתחילה ביום חם בצהריים. סיפור מאוד מאוד ידוע על אבי האומה, אברהם, שיושב בפתח של הווילה שלו. איזה וילה הייתה לו? אוהל. היה לו אוהל, נכון. לא היה אז מזגנים, היה יום חם. אברהם יושב בפתח של האוהל. למה חשבתם על זה פעם הוא ישב בפתח של האוהל? למה הוא לא ישב בתוך האוהל? למה דווקא בפתח של האוהל? להסתכל מה קורה, נכון. אז לא היה כל מיני טאבלטים וטלוויזיות. היה מאוד מעניין מה שקורה בחוץ. ובאמת קרה משהו מעניין. אברהם יושב לו בפתח האוהל, ולפתע, מה הוא רואה? 3 אנשים. הוא רואה 3 אנשים באים לקראתו. האם הוא ממשיך לשבת? אנחנו מכירים את הסיפור כמובן שלא. אברהם יוצא מגדרו, אומרים בעברית יפה. יוצא מגדרו, זאת אומרת, עושה מעבר למה שבעצם מצופה ממנו. מה הוא עושה? הוא מראה את החסד של אלוהים בהתנהגות שלו כלפי אנשים זרים. הוא מראה את החסד של אלוהים כלפי אנשים שנראה לפחות על פני השטח שלא ממש מגיע להם לקבל את היחס הזה. הם לא עשו משהו מיוחד, הם בסך הכל הלכו. ואברהם מראה את החסד הזה של אלוהים. כמה שזה מעודד, כמה שזה מראה את האופי של האלוהים שאנחנו עובדים. קבלת אורחים היא אחת המצוות החשובות בחיים של אדם מאמין, כדי להראות בעצם את אלוהים בעולם שבו אנחנו חיים. אחת הדרכים היפות שאנחנו יכולים להראות את אלוהים היא מצוות הכנסת האורחים. וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל, בראשית י"ח 1-3. והוא יושב פתח האוהל כחום היום, וישא עיניו וירא, והנה 3 אנשים ניצבים עליו, וירץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה. הדבר הראשון שאברהם עושה, הוא לא אומר מילה, הדבר הראשון הוא אקט של שירות. הוא משתחווה לפניהם. והפעולה הזאת מראה בעצם בצורה מלאה את הכוונות המלאות שלו. מה הוא בא? הוא בא לשרת. הוא מגיע לשרת. איך הוא בא לשרת? מהכל. הוא קורע לפניהם, הוא משתחווה. אברהם לא היה בן אדם עני, להפך. אפשר להגיד שהיה בן אדם בעל אמצעים. בעל הרבה כבוד מהמשפחה שלו, מהאנשים שסבבו אותו. היה לו, אפשר להגיד, הערכה עצמית גבוהה, אבל זה לא מנע ממנו להראות את האופי של אלוהים בצורה היפה ביותר. הוא עשה את זה על ידי אקט של שירות. אברהם, כמו שכל אחד מאיתנו גם צריך לקיים בחיים שלו, אברהם רוצה לתת את הטוב ביותר לאנשים שהוא פוגש אותם בפעם הראשונה. יש לכם רגש כזה בלב? שאתם פוגשים מישהו שמעולם לא דיברתם איתו, מעולם לא ראיתם אותו, פעם ראשונה יש לכם רגש שגואה בלב שלכם ונותן לכם בעצם את ההרגשה לתת לו את הכי טוב שלכם. הכי טוב. אכפת לכם ממנו. אתם רוצים לתת לו את הכי טוב. בהמשך של הפרק אנחנו קוראים שהאורחים של אברהם היו בעצם אלוהים בעצמו
ושני מלאכים בדרכם לאן? לאן הם הלכו? שני מלאכים שהיו בדרכם לסדום ועמורה. אלוהים גילה לאברהם את הכוונה שלו, להשמיד את הערים האלה. כאשר שני המלאכים האלה הגיעו עם אלוהים, הם עדיין היו האורחים של אברהם, והוא עדיין לא ידע על הכוונות שלהם, וכמובן על הזהות שלהם. ויאמר, אדוני, אברהם השתחווה, אדוני, הוא פונה כמו עבד. אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך. איזה שפה מדהימה. אני רוצה לשרת אותך. אני רוצה לתת לך את היחס הכי טוב שיכול להיות. אני רוצה לשרת אותך. אין דרך טובה יותר להראות את אלוהים מאשר להראות אהבה לבני אדם. אם יש לכם מוטיבציה בלב במשך היום להסתכל בעיניים של אנשים ויחד עם לעשות להם משהו טוב, להראות את האהבה שלכם, אין באמת דרך יותר יפה, ואנחנו יודעים את זה, להראות את האהבה של אלוהים. זאת היא בעצם המוטיבציה של אברהם בדיוק. אברהם פועל באמונה. הדלק של החיים שלו, אפשר להגיד במרכאות, הוא אהבה. ככה אנחנו רואים שאלוהים פועל בחיים של בן אדם. האמונה של אברהם, תשימו לב, אם אנחנו לוקחים את אברהם כמודל לאמונה באלוהי ישראל, ההשתקפות של האופי של אלוהים בחיים שלו מראה בעצם את האהבה הזאת. השתקפות של האופי של אלוהים. וזה בא לידי ביטוי בדרך החיים, ביום יום. זה לא היה יום מיוחד, זה לא היה יום המעשים הטובים. אתם יודעים שיש יום כזה בשנה, יום המעשים הטובים? זה היה יום ככל יום. ואברהם בעצם רוצה להראות את אלוהים ביום יום שלו. וזה לא משנה גם באיזה שעה ביום. אברהם הוא אברהם בכל שעות היום. הוא כל הזמן אברהם. אנחנו קוראים באיגרת אל הרומים, שאול השליח כותב להם בפסוק 13 בפרק ה-12, תנו את חלקכם לצורכי הקדושים, ושימו לב פה הוא אומר דבר מאוד מעניין, שאפו להכניס אורחים. הכנסת אורחים בעצם היא משהו שאנחנו באמת מתברכים. חלק מהעבודה שלנו של אלוהים להשתתף בחלק שאנחנו נותנים לצרכים של העבודה בעבודת הביסור, אבל אנחנו צריכים לשאוף להכניס אורחים אלינו הביתה. שאול השליח מצווה על הקהילה הרומית, מה הוא מצווה עליה במילים אחרות? לשקף את האופי של אלוהים בחיים שלנו. שאנשים יסתכלו עלינו, ואפילו לפני שאנחנו נפתח את הפה שלנו, הם ידעו שאנחנו אנשים שהם עובדי אלוהים. שנסתכל עליהם באהבה, שיהיה לנו אכפת בהם. אתם חושבים שזה מובן מאליו? ממש לא. ממש לא. וככל שאנחנו מתקרבים יותר ויותר לקראת קץ העולם, יש פחות ופחות אהבה בעולם הזה. ואתם יודעים שעוד דבר עוד יותר מעניין? ככל שאלוהים פועל בלב של אדם מאמין יותר ויותר, ככה האהבה שלו, האהבה חסרת התנאים, האהבה ללא תנאים, היא מתעצמת יותר ויותר, וזה באחריות. אנחנו יותר חושבים על האחר מאשר על עצמנו. אהבה אמיתית, אהבת הטוב והתרחקות מרע. לנהוג בכבוד אחד עם השני, וכל הדברים הטובים האחרים. שאול, יחד עם זאת, מציע לשאוף להכניס אורחים לבית. כילדים של אלוהים, היסוד של הזהות שלנו קשור בחוזקה לאמונה שאנחנו מחזיקים. הזהות שלנו, מי אנחנו? התעודת זהות שיש לכל אחד מאיתנו כאנשים מאמינים.
היא קשורה בצורה מאוד חזקה לאמונה. זאת האמונה שמעצבת את החיים שלנו ומשפיעה על מי שנמצא מסביבנו. האמונה הזאת. התכלית חיים של אברהם הייתה לשרת את אלוהים. זה לא היה משהו שהוא עשה, אלא זה היה הזהות שלו. הוא היה עבד אלוהים. התכלית והמטרה של החיים שלו היו מוקדשים לשירות של אלוהים. מהרגע שאברהם ראה את האורחים שלו ועד הרגע שהוא שלח אותם לדרכם, הוא לא ידע את המטרה שלשמה הם הגיעו. בראשית 18 פסוק 16, ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום, ואברהם הולך עמם לשלחם. אברהם לא עזב אותם מהרגע שהוא ראה אותם עד הרגע שהוא שילח אותם לדרכם. הוא לא עזב אותם לרגע, אבל למרות זאת הוא עשה את זה בלי לדעת בכלל מה המטרה שלהם. הביטחון של אברהם בחיים היה כל כך גדול שהוא לא שאל שאלות. הוא שירת את אלוהים בכל מצב. כשמגיע הרגע בו אלוהים מדבר אלינו, אנחנו מקבלים ממנו את כל הידע שהוא רוצה שאנחנו נקבל. לאברהם הייתה הרבה סבלנות, ובסופו של דבר אלוהים באמת עשה את זה. בראשית 18 פסוק 17 כתוב, ואדוני אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה? תקראו טוב את השאלה הרטורית שאלוהים שואל. הרי את מי אלוהים שואל פה? את השאלה הזאת. את מי הוא שואל? המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה. הוא לא שואל את אברהם, נכון? את מי הוא שואל? הוא פונה איזו שאלה רטורית, כאילו שאלוהים שואל את עצמו, מה? אני מכסה מאברהם את מה שאני הולך, אני מסתיר מאברהם? השאלה של אלוהים שואל את עצמו מופנית באמת אלינו גם היום. האם אני מסתיר מאברהם משהו? שמתם לב שהדגש של אלוהים בשאלה הזאת, הדגש או הנשוא של המשפט הזה, זה אברהם עצמו. האם אני מסתיר מאברהם את מה שאני עושה? דברים רבים נסתרים מאנשים בעולם שאין להם יחסים קרובים עם אלוהים. אלוהים רוצה לחלוק איתנו את כל הדברים שאנחנו לא יכולים לדעת. את הסודות הכמוסים ביותר, בעצם את הידע הנחוץ ביותר לאדם בחיים שלו, אלוהים יכול לתת. ואלוהים שואל את עצמו, מה, אני מכסה משהו מאברהם? בספר עמוס 3, פסוק 3 אנחנו קוראים, זה מאוד מאוד חשוב. הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו? תקראו את זה בשפה שלכם. במה מדובר? האם שניים יכולים להיות ביחד, אוקיי? האם שניים הם יכולים להיות ביחד אם הם לא מסכימים? אם אין הסכמה הדדית ביניהם? ללא מפגש מוסכם מראש? האם אנחנו הולכים עם מישהו בדרך בלי שאנחנו קבענו איתו? האם זה קרה במקרה? בטח שלא. חייב שיהיה בינינו יחסים. לאברהם היו יחסים קרובים עם אלוהים. אנחנו קוראים במתי 25, 31, 35 על הכנסת אורחים. אולי אתם לא חשבתם פעם על המשל הזה בקשר להכנסת אורחים, אבל זה מאוד מאוד חזק. ישוע פה מדבר על הנמשל בעצם של המשל על מתנות הרוח, אם אתם זוכרים, שהפקיד בידיים של שלושת העבדים שלו. וכאן בפסוק 35, אחרי שהוא שם את העזים מצד שמאל ואת הכבשים מצד ימין, הוא אומר להם, אני הייתי רעב ונתתם לי לאכול, אני הייתי צמא ואתם השקעתם אותי, הייתי עובר אורח ואספתם אותי. אנחנו רואים פה תיאור מאוד מאוד יפה של מה שמי עשה. אברהם. הוא ראה את האנשים האלה
ואסף אותם אליו. למרות שהוא לא זיהה את שלושת הזרים, היחס שהוא נתן להם היה אותו יחס שהוא נתן לאלוהים. ואתם רואים את הקשר הזה עכשיו באופן מאוד ברור. ישוע מדגיש את זה. איך שאתם התייחסתם לאנשים, זה אותו יחס שאתם נותנים לי. אותו היחס. מה שאתם עשיתם למישהו, אתם עשיתם את זה לי. ישוע מתאר בדיוק את מה שעשה אברהם, ומייחס את זה לכל מי שרוצה לדעת איך לחיות חיים של אדם מאמין, שיהיה בסופו של דבר איפה? במלכות אלוהים. יש לנו על מי להסתכל. יש לנו דוגמה. ואלוהים הראה לנו שישוע בעצם הסביר איך אנשים כמו אברהם הראו את האופי של אלוהים עוד הרבה לפני שישוע הגיע. אברהם התייחס לאורחים שלו בדיוק את היחס שהוא נתן לאלוהים. וזה דבר שנזכור טוב טוב בחיים. אברהם ידע את מי הוא משרת. הוא ידע בעצם שהוא משרת את אלוהים כאשר הוא משרת את אנשים. במתי פסוק 37, הכבשים שואלות, מתי ראינוך עובר אורח ואספנו אותך? כל מי שהגיע לסביבה של אברהם קיבל ממנו את היחס שאברהם נתן לאלוהים שלו. איזו אמת מדהימה מאוד מאוד שאנחנו צריכים לאמץ בחיים שלנו. תחשבו על זה. איכות היחסים שיש לנו עם החברה הקרובה אלינו, עם אלה שקרובים אלינו, קשורה ישירות לאיכות היחסים שיש לנו עם אלוהים. אם יש מישהו בחיים שלכם שהיחסים שלכם איתו הם יחסים לא טובים, בקשר ליחסים שלכם איתו זה היחס שאתם נותנים לאלוהים. אלוהים לא רוצה לתת לו את היחס שאתם נותנים. אלוהים נותן לאנשים זרים את היחס בעצם ללא קשר, יחס טוב ללא קשר למה שהם בעצם עשו בשבילו שהוא מכיר אותם. איכות היחסים שלנו עם האנשים חייבת להיות קשורה ליחסים שלנו עם אלוהים. כל מה שאנחנו עושים לאחרים זה בעצם ההשתתפות של היחס שאנחנו נותנים לאלוהים. כמו אברהם, גם לוט קיבל הזדמנות להכניס אורחים לביתו, וגם לוט ניצל את ההזדמנות הזאת עד הסוף. לוט הכיר היטב את הסכנות של זכויות האורחים שלו. אנחנו קוראים בראשית י"ט בפרשה שלנו, פסוקים 1-3. ויבואו שני המלאכים סדומה, אחרי שהם עזבו את אברהם, הם הגיעו בערב, ולוט, כמו אברהם, איפה הוא יושב? בשער סדום. וירא לוט ויקם לקראתם וישלחו אפיים ארצה. ויאמר, הננה אדוני, סורו נא אל בית עבדיכם, ולינו ורחצו רגליכם, והשכמתם והלכתם לדרככם. ויאמרו, לא, כי ברחוב נלין. ויפצר בם מאוד, ויסורו אליו ויבוא אל ביתו, ויעש להם משתה ומצות עפה ויאכלו. אתם שמים לב שלוט נותן להם את אותו היחס בדיוק שאברהם נתן להם קודם. כותב האיגרת של העברים, כמו שהילדים קראו והראו לנו, התייחס להכנסת האורחים של אברהם ולוט במילים הבאות, הכנסת אורחים אל תשכחו, כי יש אשר הכניסו אל ביתם מלאכים מבלי לדעת זאת. ובואו נשאל את עצמנו בעצם למה זה כל כך חשוב שאנחנו נזכור את זה. כי הוא אמר, כי כתוב אל תשכחו. מדוע אנחנו צריכים לזכור את העובדה שיש מצב שאנחנו מכניסים מלאכים אלינו הביתה? את מי המלאכים מייצגים? את אלוהים, נכון? אנחנו עושים את הקשר הזה עוד פעם. אלוהים אומר לנו, הכנסת אורחים היא כל כך חשובה, כי זה בעצם היחס שאתם נותנים לי. אל תשכחו, אתם יכולים להכניס אותי אל הבית שלכם.
אל תשכחו את זה. זה דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא מדברים פה על סטטוס. וואו, נכנסו אליי מלאכים הביתה. אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו מדברים על כך שאלוהים רוצה שאת אותו היחס שאנחנו נותנים לאחרים, נזכור שזה היחס שאנחנו נותנים לו. עכשיו, כמה יש לכם שאיפה להכניס אורחים אליכם? וכמה בעצם אנחנו מתברכים. אתם יודעים שהכנסת אורחים היא מצווה, בעצם שהברכה נמצאת מכל הכיוונים. כשאברהם רץ והכניס את המלאכים אליו הביתה, מה הם הבטיחו לו שיהיה אחרי שנה? וואו, איזו הבטחה. הבטחה מטעימה. הברכה היא הדדית. כשאנחנו עושים את רצון אלוהים, אנחנו בעצם משתתפים בתוכנית הישועה שלו. לוט היה האדם היחיד בסדום שהיה מוכן לעזור ולהושיט יד לזרים הללו. מה הייתה הברכה בחיים שלו? שמים לב. לוט היה האדם היחיד שמוכן לעזור. שנודע לאנשי סדום שהזרים מתארחים בבית של לוט, הם באו מסביב לבית ודרשו ממנו להסגיר לידם את שני הזרים. ההמון בסדום התנהג בצורה שהראתה, הם לא קיבלו אורחים, נכון? תגובה הפוכה. אצלהם קבלת אורחים הייתה רק לדבר אחד, לנצל את האורחים הזה כדי לספק את התאוות שלהם. האם הם חשבו על האורחים? לא. הם חשבו על עצמם. באו אליך אורחים, אנחנו נראה לך איך מתנהגים לאורחים. אנחנו ניתן לאורחים שלך קבלת פנים של סדום. האורחים שלך מגיע להם לקבל את הקבלת פנים הזאת. היחיד שהכניס אותם הביתה וחשב עליהם, יחיד בסדום, היה לו. ההמון בסדום התנהג בצורה שהראתה שהם לא קיבלו שום סמכות מעל התאוות שלהם. שום סמכות מעל התאוות שלהם. או במילים אחרות, הם היו האלוהים של עצמם. מה לוט יעשה? לוט כמובן שומר על האורחים שלו. אמן אומר אני לכם, מה שעשיתם לאחד מאחיי הקטנים האלה לי עשיתם. לוט ואברהם יודעים דבר מצוין. כאשר הם בעצם מתייחסים לבן אדם, הם לא רואים את הבן אדם מול העיניים שלהם. את מי הם רואים מול העיניים שלהם? את אלוהים. אלוהים. אם אתם עושים טוב למישהו, אתם עושים את זה לאלוהים. אם אתם עושים רע למישהו, אתם עושים את זה לאלוהים. האם אנחנו מפנימים את האמת המדהימה הזאת בחיים שלנו? וישוע מדגיש את זה. מה שאתם עשיתם לאלה, אתם עושים את זה לי. וזה בעצם מה שעושה את לוט לשונה מכל אנשי סדום. הוא נותן לאורחים שלו את היחס שהם בעצם רוצים לתת לו. וואו. הוא נותן להם את היחס בעצם שהם רוצים לתת לו. איזה יחס אלוהים רוצה לתת ללוט? הוא רוצה להציל אותו. הוא רוצה שהוא יהיה שלו. ולא, איך הוא מראה שהוא שלו? הוא נותן לו את אותו יחס. הוא נותן למלאכים את היחס שהם רוצים לתת לו. זה עושה אותו לצדיק היחיד בסדום. העובדה שהחיים של האורחים שלו בסכנה, והוא רוצה לתת להם מחסה. עמוס, אנחנו ממשיכים בעמוס פרק 3, גם שאלות רטוריות. אם ייתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, אם תהיה רעה בעיר ואדוני לא עשה, כי לא יעשה אדוני דבר
כי אם גילה את סודו אל הבניו הנביאים. מה המלאכים עושים? הם מגלים את הסוד לאיש היחיד בסדום שנותן להם את היחס שהם רוצים לתת לו. הם רצו לתת את היחס הזה לכל אנשי סדום, מה שהם רצו, אבל אנשי סדום לא נתנו להם את זה. בזמן שלוט שיקף את האופי של אלוהים, הוא היה בהרמוניה עם אלוהים. הוא שירת את אלוהים, ומה הוא קיבל בתמורה? בתמורה אלוהים חלק איתו את הסוד הנורא. הוא גילה ללוט את התוכניות שלו לגבי העיר שבה הוא גר. אתם יודעים מה התוכניות של אלוהים לגבי העיר שאתם גרים בה? מה התוכניות של אלוהים לגבי אנשים שגרים פה בירושלים? לאלה שלא רוצים אותו. מה, אתם חושבים שזה שונה? מי שלא נמצא בהרמוניה עם אלוהים, זה התוכניות שבסופו של דבר יהיו גם לכל אחד. סדום ועמורה הם ערים שדחו את אלוהים, ובעצם הם מטאפורה לכל העולם הזה. מי הם לוט ואברהם? מי הם? אנשי סדום. אנחנו רואים פה רק שתי קבוצות, אין עוד קבוצה. אתם רואים פה אמצע? האם היו אנשים ניטרליים בסדום? או אנשי סדום או לוט. וזה שתי גישות שונות. הנביא עמוס מדגיש שאלוהים לא יפעל במקום שבו נמצאים אנשי אלוהים עד שהוא יגלה להם את התוכניות שלו. האם אלוהים מגלה לנו את התוכניות שלו היום? בטח. לכל אחד מאיתנו אלוהים מגלה, כי הוא רוצה שאנחנו נצא מסדום. התמונה של לוט והאורחים שלו מצד אחד, ותושבי סדום הזועמים מצד שני, מתארת בצורה הטובה ביותר את המצב שלנו בעולם היום. אנשי האלוהים ואלו שנמצאים איתם רואים את העולם רואים איך העולם שבחוץ נראה. במצב הזה חייבת להיות הרמוניה בין אנשי אלוהים ואלוהים. במצב הזה אלוהים מגלה להם את התוכניות שלו והם מאמינים לו, וזה לא מובן מאליו. זה לא ברור מאליו, כי אנחנו רואים שכל השאר לא האמינו. זוכרים את הסיפור של נוח? העולם לא האמין לו ממש כפי שאנשי סדום לא האמינו לו. הם זעמו על דרך החיים שלו. הם לא קיבלו את הדרך שלו. קבלת אורחים? אהבה ללא תנאים? לא בעיר שלנו. לנו יש את הכוח, ואנחנו נראה לך איזו התנהגות האורחים שלך צריכים באמת לקבל. למה? ככה. כי ככה אנחנו. ספר דברים, פרק 28, פסוק 29, אנחנו קוראים: והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה ולא תצליח דרכך. אם אתם שאלתם את עצמכם למה הרוע קיים, אל תחפשו סיבות הגיוניות. הרוע קיים למען הרוע עצמו. חוסר קרבה לאלוהים משמעו רוע. לוט ואברהם הכניסו זרים לביתם כי ככה אלוהים מתנהל. זאת ההתנהגות של אלוהים, והם שיקפו את האופי שלו. המלאכים משלימים את החסר. הם חולקים עם לוט את מה שאלוהים מתכנן לעשות בסדום, והם מגלים לו את התוכניות שלהם. הם מבקשים מלוט את מה שהם מבקשים מאיתנו היום. הם מבקשים ממנו לספר למשפחה שלו את האמת על מה שמצפה לקרות לסדום. אבל הם לא מאמינים לדבריו. הוא יודע את האמת כי אלוהים גילה לו, אבל הם לא מאמינים לו. אתם מכירים את זה? אולי כמה מכם במשפחה שלכם או בחברה שאתם מסתובבים, שאתם מספרים לאנשים את מה שאלוהים גילה לכם והם לא מאמינים לכם? הם צוחקים עליכם אולי? ויצא לוט וידבר אל חתניו, לוקחי בנותיו, ויאמר קומו, צאו מן המקום הזה, כי משחית אדוני את העיר. ודברים, סליחה,
סליחה, זה לא ספרים, זה בראשית י"ט 14. ג'נסיס 19. ויצא לוט, הוא יצא אליהם, מדבר איתם, ויהי כמצחק בעיני חתניו. איך הם ראו אותו כשהוא אמר להם את זה? אתם יודעים שאני, גם אתם כנראה, חוויתי את זה בחיים שלי שסיפרתי את זה לאחרים והם צחקו, אבל אתם יודעים משהו אחר? אני עשיתי בדיוק מה שהחתנים של לוט עשו גם. כשפאולה הייתה מספרת לי על האמונה שלה ועל מה שאלוהים מתכוון לעשות לעולם, מה אתם חושבים הייתה התגובה שלי? הייתה התגובה הזאת? אף אחד מאיתנו לא חסין. ברגע שאנחנו מקבלים מאלוהים את האמת, זה לא מספיק רק לשמוע אותה. מה אנחנו עוד צריכים? לאן? גם לוט ידע את התוכניות וגם החתנים שלו ידעו את התוכניות. מה ההבדל ביניהם? לוט האמין לאלוהים, החתנים לא האמינו לאלוהים. לא האמינו לא רק לאלוהים, לא האמינו ללוט. בשבילהם זה היה מאוד מאוד מצחיק. המילה הזאת מצחק, מילה מאוד לועגת, מילה משפילה, כמו ליצן. הוא היה נראה להם כמו ליצן שמדבר שטויות. ויהי כמצחק בעיניהם. הם צוחקים עליו. העתיד שלהם, ואתם יודעים מה, זה כל כך רלוונטי להיום שזה מבהיל. ממש מבהיל. זה בדיוק ככה. העתיד נראה להם הפוך ממה שלוט מספר להם. אין להם מושג שבעוד כמה שעות לא יישאר זכר לסדום ולכל מה שיש בה. המחשבות שלהם רחוקות מאלוהים ומהתוכניות שלו. אין להם יחסים קרובים עם אלוהים והם רחוקים מאלוהים. הדרך שהם מתייחסים ללוט, זאת הדרך שהם מתייחסים למי? והם כך מראים את היחסים שלהם עם אלוהים. הם צוחקים על אלוהים ועל ההתנהגות של אלוהים. תהילים מזמור צדיק ה', תהילים צדיק ה' 95, אנחנו קוראים היום אם בקולו תשמעו. אל תקשו לבבכם כמריבה ביום מסה במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, בחנוני גם ראו פועליי. 40 שנה אקוד בדור ואומר, עם טועי לבב הם, והם לא ידעו דרכי. אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. כל אחד מאיתנו צריך לחתור לעבר המנוחה הזאת. דבר אלוהים הוא חי ופועל בעבור כל אחד מאיתנו, לתת לנו את כל הכוח שאנחנו זקוקים להיכנס למנוחה של אלוהים. אבל אנשי סדום שהיו רחוקים מאלוהים לא חיפשו את המנוחה הזאת. הם רצו להיות משוחררים מהמנוחה של אלוהים. הם רצו את המנוחה של העולם. והעולם בצורה של סדום, כמו שאנחנו רואים אותו, הגיע לסיומו באש. בדיוק כמו שהעולם שלנו הגיע. לוט והמשפחה שלו והאמינו למלאכים ונמלטו מן העיר. הם היו חלק מהעולם שקיבל מידע ישירות מאלוהים וחי על פי המידע הזה. איזה שינוי עצום בחיים של לוט והבנות שלו. והכל ממה התחיל. ואני רוצה שנזכור את זה. הכנסת אורחים. דבר פשוט. שאפו. אל תחכו שאנשים יבואו ויגידו לכם, אולי אנחנו יכולים להתארח אצלכם. שאפו לקבל אורחים אליכם הביתה. במיוחד אנשים שלא יודעים על התוכניות של אלוהים. מסדום בסופו של דבר לא נשאר כלום. בחיים של לוט והבנות שלו, מהחיים שלהם בעבר, מה נשאר? הם אפילו מזוודה לא לקחו, נכון? מה נשאר מהחיים שהם השאירו בסדום? אולי מקצוע, אולי בית, אולי כל הדברים שהיה להם, מה נשאר מהם מזה? שום דבר. נשארו רק הם, וזהו. הדבר היחיד שנשאר להם זה היה החיים. וזה מה שאלוהים רוצה שאנחנו נזכור. אין שום דבר בעולם הזה ששווה לחיות בשבילו אם זה לא אלוהים. תודה
שאנחנו מקבלים ממנו את המסר, אז כל כך חשוב הזה. הכנסת אורחים זוהי מצווה. עכשיו, כשאני אומר את זה, הקהילה שלנו צריכה לשאוף לקבל אורחים. הקהילה לשאוף לקבל אורחים בבית, ולעשות את הדברים האלה לכבוד אלוהים. מדוע? כי יש לנו הזדמנות, אוקיי? יש לנו הזדמנות להכניס את אלוהים לחיים של אנשים אחרים. לתת להם את היחס שאותו אנחנו נותנים לאלוהים לעצמו. שאלוהים יברך את כולנו. אמן ואמן. בוא נתחיל. לפניך אבינו שבשמיים אנחנו קוראים ומשתחווים. ואנחנו כל כך מודים לך על המסר הכל כך חשוב הזה שקיבלנו היום. על הכנסת האורחים. ובעצם אבינו שבשמיים מראה לנו את מה שאתה רוצה לעשות לכל אחד מאיתנו. שאבא אנחנו ניכנס אל הבית שאתה מכין לנו, לא כאורחים, אלא כתושבי קבע, איתך לנצח. תודה לך על כל מה שנתת לנו. תעזור לנו אבא ליישם את האמת הזאת, להכניס אבא אורחים לחיים שלנו, לשאוף לקבל אותם לחיים שלנו ולהראות להם את האהבה שלך בדרך שלך. תעזור לנו אבא להראות את זה גם בעבודה כאן בישראל, שכל אחד מאיתנו באמת יהיה סוכן נאמן ועבד נאמן אליך. תודה לך על הכל. תודה על כל חבר קהילה אבא שמקבל אבא היום את הדברים האלה ומחליט בליבו להכניס אורחים אליו הביתה. תודה לך על הכל. אנחנו מבקשים שתעזור לנו לחיות את החיים שלנו לכבודך, ושכל מה שנעשה ייתן כבוד לשמך. את זה אנחנו מבקשים בשם של ישוע המשיח.